היי. עכשיו מה שמדהים, רואים אותו בנקודה אחת, אור מטורף ושנייה, ואז הוא כזה כבה ואז אתה רואה אותו שנייה אחרי בצד השני בכלל, וזה מצולם. כן, אז שלחתי לו שני פלאשים, כאילו, לא יודעת, עכשיו בקטע הכי הזוי שאתמול לא סיפרתי לך אתמול בערב אני יושבת כזה, ואז היה את הקטע הזה עם מה שסיפרתי לך, עם האורות, עם הפלאש. בקיצור, אז אני יושבת, ואחרי אם אתה זוכר, מצאתי את החיבור של רגע, אני כבר יודעת שהוא מניע, יש כזה אור לבן, ואז הוא בא בקום כתוב. סופר, לא, בקיצור, אז אתמול אני יושבת, חושבת כזה וזה, ואז אני אומרת, למה להוא יש אור ליד הזה ולי אין? כאילו, מה, אני עובדת כל כך קשה למצוא אותם באייפאפר. בקיצור, אני נכנסת לאחד הסרטים שצילמתי ממש בקרוב את הקמפטרייבס, ואתה שומע רוחות מטורפות בחוץ, באמת
רוח מפה. אני אפילו ישבתי בסוף הזה, כי אמרתי מכל עץ שלא יפגע במחצבה. טוב, בקיצור, זה היה בלילה, ואז מצאתי את האור, הוא עומד במקום, ואחר כך הוא נוסע הצידו. אז אני אומרת כזה בלב, או בכל רם כזה, אמרתי, כאילו, אז מה, אתם כן פה בשביל להגן עלינו, ואתם פה בשביל להציל את העולם שלי. ואז אני שומעת בראש, לא בעולם שלי, שנייה, זה היה משהו כמו, you're here to save our planet. You're here to save my planet. ואז אני שומעת בראש כזאת, לפני שאני מסוים את המילה my planet, אני שומעת us. It's for us, for me, for me. You're here for me to save the planet. ואז אני שומעת, לא נגמר הזה, ואני שומעת במוח כזה, us, כאילו הוא מתקן אותי, ואז זה היה רגע שקט כזה, ואני הפסקתי סתום שנייה, ואמרתי, וואלה? כאילו, וואלה? אחרי דקה זה היה כזה, וואלה? כאילו, אם מלא, עכשיו יש לי שני אורות מעזבים. זה מישהו אחר אמר, מישהו תיקן אותי באותו שנייה שאמרתי כאילו בשבילי, ואז הוא אמר for us, לא for us, us, זה היה המילה. במקום mine, for me, משהו כזה, save the world for me, אז זה היה for us, בלי ה-for, רק for us. ואז אני אומרת שזה וואלה, אז זה משהו, אבל זה לא כל נושא במשהו. הנה, יש לי עכשיו... אולי זה בעצם לאור, יכול להיות צורות מהפעמים. טוב, אני מחכה לו שהוא יחזור. הנה, עכשיו אכלתי דף. אבל כשאני רואה את זה, אני קופצת ותדע מה, כמו 3 פעמים קרה לי שהוא מקור מעליי, ואני מתפגרת, לא מסתירה. לדעת שזה מעליך ואתה לא מבחין בזה? אז הפעם אני עומדת פה מוכנה בחושך עם המצלמה בהיקון הגדולה ועכשיו אני מתפגרת. אתמול לא הייתי מוכנה, אתמול ממש לא הייתי מוכנה. עכשיו אני לא יודעת מה, אני צריכה לדבר עם עצמי? מה אני אמורה לעשות? אני לא יודע, אני באמת אגיד לכם, אני לא יודע. אוקיי. אבל כשאנשים מתקשרים, הם שומעים אנשים אחרים בראש? כן, אבל לא באמצע המחשבה שלך. זה נדחף. כאילו מישהו תיקן אותי, אבל הוא נדחף לי למילים. לא, אבל זה היה מעניין. היה מוזר שאני תדעת, זה עוד יותר היה מסוגל, זה היה גם מוזר, אבל זה היה כאילו לתקן תוך כדי תיקון, כאילו וואלה. וזה מחשבה אינטואיטיבית אותו? מה זה בכל? מעניין מה הוא? באמת אני לא יודע.
בא מתי דיברנו? 7:45? לא, לא הכוכב. צילמתי את הכוכב. וככה אני אראה את השמיים מעליי. אם יהיה משהו, אז ישר אני אוכל לראות. אם יש משהו כתוב, לא קטע, העיניים שלי ישר מתפוצות צבע. רואים את זה עליו. כמו שתעבור ציפור, אני ישר לזה. וואלה, עכשיו אני רואה את הזמן. תראו את זה שהוא מוכרים בזמן, אבל... אפשר להיות שם. לא, גאז אני... אתמול היה קטע הכי טוב עם דילן. כזה מפגר. בסוף אתה יודע מי זה היה שעלה שפס על הספסל? הג'ינג'י. הוא היה לי כי כל החתולים איתי, אז כבר נראה בחתולים. שלי רוצה לתת לו שני פרצ'ים, אני יכולה לעשות את זה תמיד בצורה. אני לא יודעת, עשיתי פלייש בא, פעמיים. מה זה לא עבד? לא, אני לא ידעתי שזה קשור בכלל. זה יצא ככה, פלאש. אבל משני מקומות שונים, זה מה שהיה מוזר. ואחר כך הוא ירד למטה. זה לא מסוק שאתה אומר לי, המסוק נוסע וחייב. זה פלאש, כתום, ו4, 1, 2, 3, 4, 5, ועד שניות, והוא קבע מעניין. עכשיו זה גם לא מטאוריד, כי אם זה היה מטאוריד היינו רואים את השובל, נכון? במטאורידים נוצרים שובלים. אבל אין לו שובל. זה יכול להיות... זה מטאוריד אתה חושב? הוא יתפרק אבל בגלל שלה, לא? אמור לי להתפרק. אז רגע, שאני צריכה להתחיל לשאול שאלות? לא נראה לי שאני מתחילה לשאלה הזאת. אני לא יודעת מה לשאול. אתמול תקנו אותי בברוטלי. מי שאמר אז, במקום אני, שלי. כאילו במקום העולם בשבילי, אז בשבילם. מי אתם? מי אתם? אני לא יודעת אם זה, אולי זה היא.